שלום עליכם. יקר שלי, איזה פרצוף יפה. שב. מה קורה? איך הייתה הטיסה? אוטובוס, קו 18. הופה, איזה יופי. נתן, תביא פה סכין. נתן, הביאו לנו פה חלבה. רוצה? סט שלך. אז זה רך כמו חמאה. יפה. בואו. שהכל נהיה ברור. אמן. אני עדן עם משהו ככה. וואו. מה? רוצים לאכול משהו? הכל יש לנו פה, כמו בארץ. חומוס, שקשוקה, גבינה צפתית, משובחת. לא, תודה, נשמה, אכלנו במלון. זה שותף חדש שלך? עובד חממי, ראש של שומר החומות. אחד האנשים הכי יקרים בירושלים. נעים מאוד. נעים מאוד. נתן, איפה האינסולין שלי? כל החווה שלך הקפיצה לי את הסוכר, את זונה. אני באמת מצטער. אז איך אתם מתכוונים להביא את הסחורה? בתוך התיק של הדגל הגדול של היציאה. מה בדגל? דגל של יציאה. תן לחבר שלך לדבר. זה דגל של יציאה. דגל ענק. אף פעם לא פתחו לנו אותו, הסתובבתי איתו בכל העולם. סיפור מהתחת לקפל, הם לא מתעסקים עם זה. שמעת נתן? בדגל. איך ומתי בדיוק תתקע את החומר בדגל? במגרש. בדרן חבר שלך. זאת הדרך היחידה. אף אחד לא ישים לב. מה זה לא ישים לב? יש המשטרה, מכות, בלגן. זה טוב לנו בלגן. לא נראה לי. מה לא נראה לך, רובי? חבר שלך פה חושב, זה שירים ושערים. חושב, אנחנו משחקים פה טוטו על הסחורה. אין יותר טוב את הרובי. היום קוראים לזה ווינר. על הזין שלי, איך קוראים לזה? בעסק שלנו לא סומכים על המזל. שהוא מזל, אני אומר לך 15 שנה לא פתחו לי את הדגל. נראה שהם לא בטיסה. יש לנו אחד שרק ילד מטומטם, נרשום את זה עליו. לא עליו. עליי. נרשום את הדגל בטיסה עליי. זה 10 מיליון שקל חומר. בטוח שזה יעבוד. עליי. זה יעבוד.